נתקל בהרבה מקרים לאחרונה בסביבתי, לצערי, של זוגות שמתקשים להיכנס להיריון. האם יש איזושהי תפילה או המלצה לזוגות כאלה? כיצד קודם לפעול? קודם כל, ישנה תפילה, ואני מודע לנקודה הזאת. ישנם גם, ברוך השם, רופאים שעושים הרבה, עושים מאמצים גדולים. ישנם גם גופים שמסייעים לזוגות שמתקשים, ויבורכו כל הגופים הללו על העשייה המבורכת. תפילות זה דבר שהוא תמיד טוב, יש הרבה דברים להתפלל. אני אציע שני דברים. א', זוג שמתקשה לזכות לפרי בטן, תחשבו אם אין מישהו שמקפיד עליכם אולי, מישהו שאולי נפגע מכם, אולי פגעתם במישהו, תמצאו אותו לבקש מחילה ומחילה אמיתית. זו נקודה ראשונה שצריך לחשוב, כי אם מישהו מקפיד וישנה הקפדה, אנחנו לא יכולים אף פעם לדעת המושג של עין הרע, המושג של פגיעה, של הקפדה. זו נקודה שלעיתים הקדוש ברוך הוא לא ייתן שמחה לאדם כשאותו אדם גרם צער למישהו אחר. אז תחשבו קודם כל לנקודה הזאת. ומעבר לזה יש הרבה דברים של תפילה, הרבה דברים של עשייה טוב. תחפשו לעשות טוב, להוסיף תפילה ולזכות למילוי משאלות לבכם לטובה. בעזרת השם, חידשת לי הרב, תודה.